שלום כלומר, אני אלמד אתכם להכין קוואקווה דה לה אומה. 2. שלום לכולם, יש פה 2 טושים, אחד ורוד ואחד שחור. 2 טושים צריך להביא, דף ומספריים. קודם דבר ראשון לוקחים את המספריים וגוזרים חלק. במדויק גוזרים כי זה יכול גם לא לצאת לכם. עכשיו אנחנו מקפלים את החלק הזה לכאן, עושים ככה. החלק הזה מקפלים, שמים את האצבע, מקפלים את החלק לכאן. החלק השני שמים את האצבע, מקפלים את החלק לכאן. עכשיו זה במדויק, שניהם. ומרימים את זה. מקפלים את החלקים האלה למעלה ועושים ככה. הופכים, מקפלים את המשולש ככה, ככה, ככה וככה. עכשיו לוקחים את החלק הזה ועושים ככה ומהדשים. פותחים במדויק, מכניסים את 2 האצבעות ועושים, אז מקפלים את החלקים האלה וככה שיצא כמו מעטפה. הופכים שיצא שוב פעם משולש, כזה כמו כובע. עכשיו לוקחים את החלקים האלה, שוב מכניסים את האצבע, אחרי זה עושים ככה. שלום, יצא לכם קוואקווה שהילד יכול לחזור איתה מהבית ספר, אבל עדיין לא גמר. מציירים עיניים עם ריסים, וצבע שחור, לקחת צבע שחור ולעשות תוך הוורוד נקודה. פה כזה, פה, ופפיונים. ויוצא לכם קוואקווה דה לה אומה מדבר. תראו איך הוא יצא. קוואקווה דה לה אומה מדבר. קוואקווה דה לה אומה מדבר. שלום, אני בת. שלום, אני קוואקווה. זהו, נגמר.